חברים יקרים, אחרי שסיימנו את המסע ל100,000 גביעים, לא בהצלחה רבה, עקב חסימה, בפעם השלישית שלי, החלטתי להמשיך בתוכן שאתם הכי אוהבים, וזה ברול סטארס. היום יצא עונה חדשה בברול סטארס, הננו דרופ הלכו לעולמם, ובמקומם יצאה גרסה טובה יותר, שקוראים לה הווינסטוק. היום החלטתי להביא את חברה שלי להתערבות נוספת על 1,000 שקלים, שמי שמוציא הכי הרבה סקינים בפתיחות מקבל את כל כסף. אז לפני שמתחילים בסרטון, אשמח שתירשמו לערוץ ותשימו לייק, זה עוזר לי המון המון המון. הערוץ במצב לא טוב, ובעזרתכם נוכל להמשיך ולהרים אותו לרמות הכי גבוהות שיש. אז סומך עליכם, יש לכם ברקוד על המסך לערוץ וואטסאפ שלי, ששם אני אפרסם הכל וכולם. אז אל תפספסו את זה, תסתכלו מהר, כי מתחיל את הסרטון. אתם מוכנים? אני מתחיל. עומר, מה? ברוכה הבאה לסרטון. אחרי שהסרטון הקודם היה מוצלח ביני לבינך, אני לא יודע אם את יודעת, אבל הוציאו היום עונה חדשה. יואו, זה החלום שלי, אתה יודע? אחרי שפתחנו אני והתחרות ננו סטאר ואת ניצחת אותי, את זוכרת את זה? כן. אז היום יש לנו משהו חדש, קוראים לזה ווינסטוק. ווינסטוק. אוקיי? אוקיי. די, מה יש לך מהגדלה קטנה? מה? שימי לב שיש לנו את הסקינים האלה. את אלה כבר השגנו, זוכרת? כן. זוכרת. יש לנו עכשיו את הסקינים האלה, שימי לב, יש לנו את מו טורבינה, יש לנו את מגה מכני, יש לנו את ווינסטוק גריישי. הנה, תראה ככה הוא נראה. לפני שאנחנו מתחילים, קודם כל צריך להטעין יהלומים, אין לנו יהלומים. צריך להוציא הרבה מאוד כסף עכשיו. פעם שעברה, את ניצחת אותי. וזכית ב1,000 שקל. הפעם אני רוצה לעשות את הכסף שלי. הכנת כסף? 1,000 כל אחד. כמה זה עולה? $100. מה פתאום? לא, מה תבטל. זה, יש תמיכה באלבזון? מה זה אומר? יש קוד אלבזון? מה? מה? לא, אין קוד כזה. זה היה מרגש האמת. יאללה. עצרתי את הסרטון כי אני שמח לספר לכם שפתחתי לכם מפגש סופר מיוחד במתחם גיימינג של נום גיימינג בהרצליה. המפגש מכיל 10 ילדים מלבד, שבמפגש כל ילד מקבל במתנה את המארז שלי, בנוסף למפגש איתי שעורך במשך כשעה וחצי, שגם שמה כל ילד יקבל פיצות ושתייה, כל ילד מקבל עמדת מחשב אישית, רק לו, ועוד הרבה הפתעות שתאלצו לגלות למי שיגיע למפגש הזה. שם לכם ברקוד על המסך וקישור בתיאור למפגש, אל תפספסו כי זה ייגמר ממש בסרטון הזה. אחרי ששלחתם את זה להורים, אני חוזר לסרטון. תתחילי, אותו סטייל, בדיוק. 2, תראי מה את זה? חמודי. אוקיי, 3. במופע הוצאתי לאיזה ילד 7, ואז הוא חיבק אותי. כן, קבלי. 8. זה לא עובד. מה זה? התפקעת, השרת, עסוק במשהו. פרוספר. הנה, חזר משהו. לא יודע למה קיבלנו כזה הרבה. יואו, קיבלת 2,200 יהלומים. סתם קנינו. אח שלי, קניתי. דבר ראשון שאנחנו צריכים לקנות זה אותו. קבלי, סקין. זה, אז, הנורי! נורי. יאללה, עומר, אנחנו מאוזנים. יצא לי 8, יצא לך 2. אנחנו מתחילים. מי שמוציא הכי הרבה סקינים, מנצח. עכשיו זה טוב. 2. והדבר הזה הוא טוב, וגם הדבר הזה הוא לא טוב, לא נורא. כל אחד פותח עם האגודל שלו. בואי נראה מישהו יותר מזל. תראי. תורי עכשיו. עכשיו את פתחת. איך תורך אם עכשיו את פתחת? קבלי, 0. וואו, יצא לי את הכי גרוע שיש זה בעולם. מה שקורה, קדימה. למי שצוחק, אבל למה כל דבר את שרה? למה כל דבר את שרה? כל כך מזל. בואי נראה שעומר- מי מוציא יותר סקינים. תקשיב, קבלי. 3. 3, קל. קל, גם זה 3. נכון. גם זה 3. יואו! יצא לי 3. תשמעי, יש לי שיטה באמת שעובדת. רוצה לראות? נו, שיטה אמיתית שעובדת. יאללה. אבל אם אני אספר לך אותה, מבטיחה לי לא לגלות לאף אחד אותה. אנחנו הולכים הפוך על הפוך על הפוך. כן. כיבוי זה משהו גרוע, נכון? נכון. 3. עין נגד עין הרע, תראי, נכון. 3. ראית. יפה. עכשיו זה יש פה 3 עיגולים. נכון. זאת אומרת שיצא פה 3. תראה קרוב. תור עומר, המיזוג פועל, גם כאן, הקפאת לי את התחת. נבלתי. אני אמרתי לך שזה עובד. כלום לא יוצא פה. אני רוצה לעשות מחדש. אי אפשר. תראי, פשוט לוחצים על העין. גם דוד הולך על... זה לא עובר, ניצחת. חמסה ליקה. אה? חמסה ליקה. מה, אני מבקש ממך החזר כספי? אפשר? כן, לא יוצא כלום, מה? בטח בוא נחזיר את תגיד. הכסף. חד משמעית. אוקיי. מגיע לך. נו, אוקיי. כלום, באלוהים. תשמעי, בכולם אבל, כולם. תכתוב להם, hello, dear browsers, I've got nothing, תשמעי, זה ואז לא הגיוני. ככה? זה לא הגיוני. שים להם. אני אומר לך, משהו פה לא הגיוני. 6. 6, 7. זה עצוב אמרת את זה. 7. אבל למה ככה? למה ככה? למה אתה רואה את זה כזה מוזר? אבל למה אתה מחכה אותי כאילו אני מעשנת? אבל ככה את אמרת, אני אעשה ריפליי. 6, 7, למה ככה? ככה את אמרת את זה. אני אפרוש. תחי המשך, תאריכי קצת. זה לא יהיה שלום שלך. זה לא יהיה שלך. עליי. קבלי 2. נייס. מזל רע, איזה מזל רע. זה משעמם כי לא יוצא כלום. מה אני אעשה שלא יוצא כלום? אני אשם? הם מגעילים. נראה לך שאני רוצה שלא יוצא לנו כלום? לא, אני יודעת... איך אני עובד קשה בשביל שיצא משהו? די, אורי, זה לא אמיתי הדבר הזה. מה זה? אחד, נו באמת. תקשיבי, למטה יש מים תפוחים. תביאי רגע, נשתה, יהיה טוב. תראי. מים תפוחים לא ממומן.
אוקיי, אמן. שותה. כן, לרוויה. 5 יצא לי, כמה? אבל זה שלי! בסדר, אבל אולי יצא לי סקנסקין. גנבתי עכשיו את כל האורה. כל האורה שלי פשוט הלכה לפח. עכשיו שותה! לא, עכשיו לא רשום, לא, תורי! אתה שתית. זה מה שקורה לרמאים. תקשיב, אתה מבין ש... זה מה שקורה לרמאים, ואת לא תגיעי שוב פעם. זוזי, תראי איך עושים את זה. את רואה? 3. 2, 3. 3. אבל עדיין זה סקין. תראי, אני לא מסתכל אפילו, מסתכל עלייך. תסתכל. יש! אני רואה בזווית. יש! לא יצא כלום. טוב, איך יאללה, נו. אוי, 1. אני לא רציתי ללחוץ לזה, אני חושבת שצריך ללחוץ עוד אחד כדי להתחיל את זה. די עם המברגים! יאללה, תורך. קדימה. יש. עכשיו בחירה קשה מתמיד. 7! עומר, מדהימה שלי כפרונה. יאללה תביא סקין. חצי. עם המזל שלך, לא יצא כלום. מזל. בכלל אין לך מזל, בכלל. אז זה לא יפה. עכשיו, הסוד פה הוא ללכת על כל 3 הראשונים, תראי. ביחד, מוכנה? כל הכבוד. את רואה, האמצע עבד. האמצע עבד. אולי יצא לך סקין. וואו. לא, כי את נוגעת לי, זאת הסקייתי. כן, לא, אתה לא פתחת לי קודם. לא, מי פתח לך? מוכנה. כן. על זה. את רואה. מושלם. על זה. על זה. וואו! לא אתן לך. תתקבל את זה כפה. יאללה, תורך, קדימה. בגלל זה אין לך סקין, כי השם רואה שאתה לא נחמד אליי. מי הוציא סקין? אני. מי לא הוציאה סקין? את. מי ניצח אותך כבר 3 פעמים? אני. שקר. מי לא ניצחה אותי 3 פעמים? 9! פעם ראשונה. עומר שלי, מקסימה שלי, מהממת שלי, די, אבל שיצא גם סקין. אין בעיה, בוא נראה. הכל טוב, אני נותן לך את ההזדמנות שלך. תוציא סקין, קדימה. תוציא. אני חושבת שרק עכשיו הבנתי. ארברוני! מורות רובינה, הוא... הצטיידות מיידית. כן. איזה מזל יש לך, עוד סקין. לא יכול סקין. טוב. תיקו. לא רוצה לתת לך. קדימה. מה צורך? זה פה סקין. לא יצא. תראי, לא מסתכל על זה. לא יצא סקין. באמת. לא יצא סקין, אני רואה את זה בזווית של העין. יאללה, קדימה, מורות רובינה. הבמה כולה שלך. 4. סירה. אתה לחצת לי 1 ואני לא אוהבת. הנה, מעבב. זהו, זה 1. יש! יצאתי עד קנג'י יצא לי. האפור! ווינסטוק האפור, גריי. סקין חדש מדהים. 2, 1, 2, 1. עומר מנצחת, עומר מובילה, עומר מהממת, עומר מגניבה. יאללה. וואי, שמי, חייב לחזור. קאמבק, אני חייב פה קאמבק. אני גם לא יודע עוד כמה סקינים כאילו נשארו. כאילו הוצאנו 3, נראה לי שיש רק איזה 4. זאת אומרת או שאת מנצחת אותי, או שזה תיקו. זה המצב שהולך להיות. אוקיי, טוב. בוא נשתהיה כמה סקינים נשארו לנו. אנחנו פה הוצאנו את זה יש לנו את גריי שלא הוצאנו, את מג. יש פה 2 סקינים שאנחנו עדיין יכולים להוציא. תח עוד. אין בעיה. הכל בסדר, עומר משלמת. בסדר. הכל בסדר. אוקיי. עומר משלמת. אין בעיה. הכל בסדר, עומר בסדר משלמת. גמור. הנה קיבלנו חינם. אני עייפה. קצת דברים בחינם. אביב, לא מסתכל. לא מסתכל. לא יצא כלום. יצא מזגן. את יכולה להפסיק לפתוח לו, זה שלי. זה ברמות. 7, ממי. נפל לי האצבעונית. איך אצבעון? מהזקן שלך. You guys, לא אביב! לגעת. שלי שיוצא לך פה משהו, זה שלי, לא אכפת לי. לא. פתחת פה איזה 10. לא, כי כבר פתחתי 2, אז זה כבר 2? 2. די, תיתנו משהו. 1,000 שקל אם אתה מוציא כאן סקין. אוקיי. אבל למה אתה רואה את לא הסרטון? רבת לי סקין! אל תגיעי. עצרתי הסרטון בשביל לבשר לכם שנפתחו תאריכים לימי הולדת איתי בחודש יולי ואוגוסט. בחודש יולי הקרוב נשארו עדיין תאריכים אחרונים, בחודש אוגוסט נפתח ממש עכשיו. אז אם בא לכם גם אתם לחגוג איתי, תשלחו מייל למייל שמופיע מולכם, או תגללו למטה באתר, תשאירו לי פרטים ונציג שלי יחזור אליכם. אני רק רוצה להגיד לכל מי שסוגר יום הולדת מקבל פרו-פס פלוס, ברול פס פלוס, או 10 חיות ברובלוקס נדירות בטירוף, פלוס 10 סיקרט לקי בלוק. למה אתם מחכים? תסגרו עכשיו. תורה. 4 זה טוב. 4 מי יודע? כמה מי יודע 4? אמהות? נגמר. זה לא היה טוב, באמת אני רוצה להגיד. מה אני אעשה? מה אני אשם? די לברגים זה האלה. באמת שהפתיחה הכי גרועה שהייתי בחיים. אתם לא יודעים איזה כיף היה באשדוד, שהיה לנו את המופעה. כולם קיבלו אצבעוני גיימינג. את המופעה? תגיד להם שזה זמין באתר. זה זמין באתר. אולי מוגבל. מהדורה מוגבלת. מה זה יפה. תקשיבו, ולא בצחוק. אני לקחתי אחד לאחי הקטן, הוא כל היום משחק. אז למה יש לנו רק אחד לכל אחד אין תקציב ל2? לא, כי אנחנו ביחד חברים הכי טובים.
יצא פה כלום. זה לא פייר, זה כבר לא אכפת לי אפילו שיצא לך. למה? כי אני מרגישה שמרמים אותנו. מה, לא אכפת לך להפסיד? לא, הוא רצית פה 6. אבל אני כועסת. ממה את כועסת? ממה שהם עושים לנו. תראי כמה מעבב יש לך. רק יוצא לך מעבבים. עומר, לא יודע מה להגיד לך. די, בבקשה. בא לי כבר לסיים עם זה. בבקשה. בא לי כבר להגיד שהוצאתי את הכל. ואנחנו כל פעם מצאים את הסרטונים האלה, ואף פעם. סתם, את האמת שפעם קודמת אי אפשר להתלונן. נכון, אי אפשר להתלונן. פעם שעברה הוצאנו את כל הסקינים. תראי, יוצאת 5. חמסה. תפסיק לגעת לי כבר, אני מבקשת. אבל את בדיליי, הוא אומר. אני לא בדיליי. ויש עורך שצריך לערוך את זה. והעורך הזה זה אני. 6. עוד מעבב. 3 מעבבים ברצף. מרגיש שזה. עוד מעבב! מה זה? תוביל אותי, תלחץ כבר. די, 4 מעבבים. ולא סקין אחד. פליז, כולם קיבלנו. למה גם יוצא פה עוד פעם 0? איך זה הגיוני שיוצא פה עוד פעם 0? אני כבר בדיכאון, יוגאי. באמת? מה את מרגישה? עייפות. תספרי לי. קשה לי. אוקיי. אני כבר גם באמת מאוכזבת. למה מאוכזבת? מה זה? כמה סקינים חסרים לנו? יש את הסקין הזה. 2. שזה 1. מה? רק 1 טוב. שאני אקנה את זה, מגיע לך. מה אתה קונה? למה נקנה את אתה זה. קונה? כי זה לא סקין, זה אפשר לקנות. לא? אני לא? לא הבנתי מה זה, אתה רק לוחץ ככה. זה סיכה. יש לך סיכות בבית? כן. אז רגע, חסר לנו בעצם רק סקין אחד? כן. איך זה הגיוני? נקנה גם את זה. בשבילך. סקין! כן. סתם. אוף, ניצחת. לא, זה לא באמת. אנחנו צריכים לפתוח 140 בשביל להשיג את מגה הזאת. יש לנו מה פה 140? עוד 30. כן. תגיד, אתה משוגע? תעזוב אותי. יש לנו פה עוד 30. בוא נעשה את זה מהר, מוכנה? יאללה, טה. היה לנו מפגש השבוע, היה כיף, היה נחמד, שעכשיו אנחנו הולכים לפתוח מפגש ממש קטנטן בנום גיימינג בהרצליה. אני ועוד 10 אנשים, כל ילד שמגיע מקבל מארז גיימינג במתנה, הוא יכול לקבל או מארז עם כובע, או מארז עם חוטה חתומה, או מארז עם קפוצ'ון חתום. מה שבא לכם, בחירתכם, אוכל, שתייה, הכל, שעה וחצי, אני ואתם, לחיות כיף, פתחתי סבב אחד, במידה וזה ייגמר, נפתח עוד סבב ועוד סבב, ככה כמה שיותר ילדים, שיהיה לנו ממש כיף. זה בעיקר מתאים לאנשים שרוצים לעשות מפגש של סוג של יום הולדת, אבל לא לשלם את המחיר המלא של יום הולדת. הבנת? בינתיים את פותחת ולא יצליח שום דבר, ואני חושב שאנחנו מתחילים לגמור את הסרטון הזה. אם תרצו גם, שאומר תבוא למפגש, אבל רק לאחד. לרשום לי למטה בתגובות, אם אתם רוצים שתבוא גם, תהיה איתנו, זה עניינים, זה היה לי הרבה מאוד כסף, אבל אנחנו נעשה את זה. מה? מה? לא יודע למה היה לי כסף. אז אנחנו נעשה את זה, פשוט רק אם תרשמו למטה בתגובות. בקיצור, אז היה באמת הולך להיות ממש כיף. החלטתי שעדיף שנעשה את זה, במקום עכשיו דברים כאלה כמו המפגשים הגדולים, שאני באמת לא יכול להיות ממש איתכם ככה. היה לנו כיף, על הכיף קיופק, וגם פה נראה לא יצא לנו כלום, ואנחנו סיימנו את כל המבצעים האלה, עומר, בלי להוציא כלום. שאני ממש כבר מתחילה להתייאש וכבר כואבת לי האצבע. פשוט לא הוצאנו כלום, מבינה את זה. 9! אפשר להפסיק ללחוץ מהר ולתת לזה רגע? טוב, עוד פעם מערבבים, הכל המערבבים. איזה מעצבן זה. איזה חונק זה? אין כלום. אין לא, כלום. אין. נראה לך יוצא סקין? לא! לא יצא גם כל דבר, 7 שעות עד שלא קרדיטים. מה אני צריכה את החרא הזה? עומר, נגמר. מה אתה צוחק? אני לא מבינה מה... את נגמרת, כאילו קרה משהו. אני מאוד עייפה. למה אתה יפה? אורי! מה יש לך להיות עייפה כל דבר? אבל אתה יודע שלא ישנתי בלילה. באמת. טוב, יש לנו פה לפתוח על 33 בשביל לעשות את הסקין הזה. אתה אמרת 30 מקודם. רשום. 33, Thank קשה. you very much. Thank you very much. Thank you very much. באמת, כל סרטון שאת באה לפה, אתה עושה עליי קופה. אז אל תזמין אותי יותר. לא להזמין אותך יותר פה. You guys, תודה שהייתם איתנו. We love you so much. חברים, תודה רבה שהייתם בסרטון, זה הסרטון של היום. ואם בא לכם שנביא את עומר שוב פעם, לא יודע אתגרים כאלה, אתם חייבים לפרגן בלייק ובסאבסקרייב, נכון? נכון! נכון, אז רואים אתכם. הולך להיות באמת ממש כיף, אז תבואו וביי, עומר ביי. סגור את זה עם האגודל שלי. גרי, לך לשם. הופלה!